לכולם, כאן יהיה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי הפעם מהראשון באוקטובר וככה עד 14-15 לחודש, אולי אפילו קצת אחרי, אולי אפילו עד ה-19 נספיק לדבר. פה אני מדברת בעצם על מה שקורה בשמיים, משפיע על כולנו בני ובנות כל המזלות. אני בא אליכם היום על הנטורל, ללא איפור, אני מקווה שאני בסדר בשבילכם. ובואו נדבר על איך השמיים משפיעים על כולנו. אז קודם כל אני רוצה לדבר על הראשון לחודש. הראשון לחודש הוא יום שיכול ללקוט קצת בהגזמות. חשוב לשמור מאוד על קור רוח ועל המידה הנכונה בראשון לחודש. לא להקדיש את השיעה, כמו שנקרא. Too much of a good thing, זה לא טוב. הראשון באוקטובר ממלא אותנו בהשפעות חדשות בשמיים. יש את מרקורי, כוכב התקשורת, שנמצא בנסיגה ועוד עכשיו אל מול נפטון בשמיים, מה שנותן יד לכל תאוריות הקונספירציה ולחוסר הוודאות ולזה שאנחנו לא יודעות תמיד מה האמת ומה האמת היחידה או הנכונה, או אפילו מה האמת שלנו, לאן אנחנו חותרות. הכל נהיה טיפה יותר מעורפל וקשה להבין מה חשוב ומה חשוב פחות. למי הזמן הזה טוב? הזמן הזה טוב לכל מי שמתעסק ביצירה, ברוח ובאמנות. כן, הדיבור עם המוזות יכול להיות עכשיו ממש שירה. אבל אם אנחנו מתעסקים בעובדות ובמציאות, עלינו לדקדק ככל הניתן כדי לא לעשות טעויות בזמנים האלו. זה גם זמן שבו ונוס, כוכב מערכות היחסים והכספים, נמצא אל מול יופיטר. מצד אחד, אפשרויות להרחיב את המנגנון הכלכלי שלנו או את המערכת יחסים שאנחנו נמצאות או נמצאים בה או להעמיק אותם. מצד שני, שוב, זמן שאנחנו יכולות לבזבז יותר מדי כסף או לבזבז יותר מדי משאבים ואנרגיה מתוך איזושהי מחשבה אופטימית מדי, לא מספיק מציאותית. לעומת זאת, אם אנחנו מתנהלים ומתנהלות נכון בזמן הזה, זה בהחלט זמן שיכול להביא לגדילה. המרובה בין שבתאי ואורנוס ממשיך ללוות אותנו לכל אורך החודש. אותו מאבק איתנים בין מוסדות הארץ והשיטה הישנה לבין הצורך בחדש, בעדכון, בשינוי של מערכת היחסים הקיימת בין השולט לנשלט, בין העם לממשלה וכדומה. כשאנחנו כבר מגיעים אל השישי לאוקטובר, מרקורי, כוכב התקשורת, נכנס למשולש עם פלוטו. האספקט השמימי הזה מביא את כולנו לחקור יותר לעומק את המילים והמחשבות והאמיתות שאנחנו נחשפות אליהם ומאמינות בהם. זה זמן של שיחות פסיכולוגיות, אותנטיות, ועלולות להיות גם ישירות או קשות מדי לצד השני, כלומר, מבחינתנו צריך לשים לב שאנחנו לא חושפות דברים או נוגעות בדברים שהם רגישים מדי לבן אדם שמולנו. זה יכול להיות גם זמן של גילויים חדשים, של גילויים של אמיתות שנקברו מתחת לפני השטח, של דברים שסולפו ובעצם הצפה שלהם אל פני המציאות. כשאנחנו מגיעים אל ה-9 לאוקטובר, אנחנו חוות ירח מלא בטלה, עוצמתי מאוד, יוצר מה שנקרא עפיפון בשמיים, קיץ, שזה מבנה אנרגטי מאוד חזק של הגנה ושל מזל, מורכב הפעם ממשולש אוויר גדול שמורכב ממאדים, כוכב האנרגיה הזכרית, שבתאי, שופט הזקן, והשמש, המלך בעצמו, יחד עם ונוס, כוכב מערכות היחסים, שנמצאת במזל שלה ובשליטה על השמש במאזניים, הם יוצרים משולש אוויר גדול שמתחבר אל הירח המלא ב-16 מעלות טלה צמוד לחירון. ועכשיו בעברית, זמן קודם כל של הרבה התפתחות רעיונית, הרבה התפתחות מנטלית, נפילה של הרבה אסימונים, הבנה של הרבה תהליכים רחבים יותר, גדולים יותר, שמשפיעים על כולנו, על הדרך שלנו כאינדיבידואלים לשנות תהליכים גדולים יותר בחיים שלנו.
זה זמן מצוין מהבחינה הזאת להבין מה הפתרונות שאני צריכה בחיים שלי כדי להתגבר על מכשולים שעמדו בפניי קודם, או כדי לשדרג את רמת החיים שלי, או כדי לפעול בצורה יותר נכונה ומדויקת מבעבר. יש לנו כרגע גם, אפשר לומר, את המזל, את השמש, את האור, ואת היכולת להגשים את זה מבחינה כלכלית וחומרית בחיים שלנו עם ונוס והשמש שם. אבל האנרגיה התלאית דוחפת קדימה. האנרגיה התלאית לא רוצה שיקול דעת, היא לא רוצה לחשוב בכלל, היא רוצה להרגיש. היא מרגישה שהגיע הזמן לשינוי, שיש איזשהו דחף, אותו הדחף מפעיל אותנו. כדי להשתמש באנרגיה הזאת טוב ביותר, בצורה הטובה ביותר, יש להפעיל מחשבה טרם בחירת הפעולה. מה שכן, עצם ההיצמדות לחירון של הירח המלא מדברת על זה שזה גם זמן רגיש, ומזהירה אותנו לא לפעול מתוך נקודות פגועות, לא לפעול מתוך טראומות, לא לפעול מתוך יצרים של נקמנות, הלקאה, או חס וחלילה, חס ושלום, להיות מודעות ומודעים שדרך הפעולות שלנו אנחנו עלולות לפגוע באחרים ואחרות. ולכן זה גם משהו שיש להכניס מראש אל אותו שיקול דעת שמנחה את הפעולה שלנו לפני שאנחנו עושות אותה. אז זה על הירח המלא שנמצא לנו בשמיים בתשיעי באוקטובר. התשיעי באוקטובר הוא גם מתי שמאדים יעמוד במרובע מדויק אל נפטון. התחושה הזאת עלולה להביא אותנו להרגשה שאנחנו רק טיפות בים, והים הזה הוא רחב מדי, גדול מדי, ואין לנו בעצם שום יכולת השפעה על התהליכים הגדולים האלה מסביבנו. היא יכולה קצת להציף תחושה של חוסר אונים, שבמקרים הגרועים עלולה להוביל אותנו להתנהגויות שאינן לטובתנו הנעלה ביותר, כלומר, או כל מיני דפוסים של הרס עצמי שעלולים לעלות ולצוף, או התנהגות קורבנית. בזמן הזה הכי טוב מצד אחד לא להתכחש לכאבים, לא להתכחש לתחושות כאלה של חוסר אונים או משהו כזה, ללטף את המקום הזה, לנחם אותו, אבל לא לתת לך או לך להישלט על ידי המקום הזה ולגרום לו להפעיל אותנו. מה שכן, מבחינה מוזיקלית, מבחינה קריאטיבית, מבחינה אמנותית, הזמן הזה יכול להוליד תינוקות מופלאים. השמש נכנסת למשולש מדויק עם שבתאי יומיים אחר כך, ב-11 לחודש. וזה כבר ייתן לנו גם תחושה שיש לנו את הכוח, גם את היכולת לשנס מותניים ולהביט קדימה, לשים את האחריות על הכתפיים ופשוט לגדול, לגדול ולהוביל דרך ולהפעילו ולהוביל תוך כדי דוגמה אישית. המשולש הזה לשבתאי נותן לנו את היכולת לקחת אחריות, להתבגר, לעשות דברים בצורה רצינית, בצורה יסודית, ובאמת לבנות בסיס רחב יותר במציאות, עליו אנחנו יכולות לגדול ולצמוח. ב-14 לחודש יש לנו עוד פעם את המרקורי בעצם חוזר למולות עם יופיטר, כמו שהיה לנו לפני שבועיים. אותו דבר אני אגיד, זהירות משלשול ורבלי. אנחנו עלולים ועלולות לומר דברים שלא חשבנו קודם איזה תוצאות הם יגרמו, ולהצטער שאמרנו אותם כך, או שאמרנו אותם בכלל, או בעיתוי הזה, ולכן לשים לב. זה גם זמן טוב לחתום על חוזים, להרחיב את מעגלי ההשפעה שלי וההיכרות שלי, לרקום דברים בסביבה שלי, במהלכים שאני רוצה להתקדם חברתית דרכם, אבל לא לעשות צעדים גדולים מדי, לא לקפוץ גבוה מדי, רחוק מדי, מעל הפופיק. ב-13 לחודש, ונוס תהיה במשולש מדויק עם שבתאי, זה זמן של העמקה של קשרים, גם פיננסיים, גם אנושיים, גם עסקיים, גם חברתיים, שבאמת שווים את זה, שבאמת מחזיקים מים. זה זמן שאנחנו יכולות לייצב קשרים שהיו קצת רופפים בעבר. זה זמן שאפשר להכניס יציבות למנגנון ההכנסה הכספית שלנו, ולהתנהל בצורה שהיא יותר בוגרת במקום הזה מבעבר.
אני רוצה לציין שה-14 לחודש הוא יום שיכול להיות מאוד כיפי ואפילו מוצלח מבחינה כלכלית. הרבה אנרגיות יחסית בערב, לשים לב בערב שזה לא יגיע למקומות רגשיים פחות חיוביים. ב-18 לחודש וב-17 לחודש יש לנו משולשים בין השמש למאדים, הרבה אנרגיה בשמיים, הרבה אנרגיה, זמן מצוין לפעילות גופנית ובכלל הוצאה של האנרגיה הזאת בדרכים חיוביות, בין אם זה על ידי פעילות פיזית, מינית, כמובן בריאה, או קריאטיבית. זה זמן שגם ונוס תעמוד בצמוד לשמש ולכן גם היא במשולש למאדים, לכן זה זמן שיכול להיות מאוד כיפי בתוך מערכות יחסים בין אישיות ואינטימיות. זה זמן שמאוד מאוד אפשר ליהנות ביחד, ובאופן כללי גם אם אני לא בתוך מערכת יחסים, ליהנות מעצם העובדה שאני נמצאת בתוך גוף פיזי ואני חלק מהעולם החומרי ויש לי חושים ואני אוכלת ואני שותה ואני נוגעת ואני מרגישה ואני נושמת ואני מריחה וחשה. כלומר, זה זמן שיכול להיות הרבה יותר כיפי מהבחינה הזאת. הצמידות המדויקת של השמש ונוס תהיה ב-19 לחודש. ונוס מגיעה אל הסטאר פוינט שלה, אל נקודת הכוכב שלה. זו נקודה מאוד חשובה לוונוס, הזמן בעצם שהיא מתחילה סייקל חדש, נמצאת בפגישה עם המלך, ועוברת מכוכב בוקר לכוכב ערב, כוכב שאנחנו רואות אותו אחרי השקיעה, מה שנקרא, מעיילת השחר אל נוגה, בעצם ששם בדמדומים זורחת בשמי המערב. היום הזה של ה-19 לחודש הוא יום מצוין לעשות התכווננות בכל הנושאים הקשורים לאהבה, קשורים לכסף, לסיפוק החומרי שלנו, לסיפוק הגופני שלנו ולסיפוק הרגשי שלנו בתוך מערכות יחסים. זמן מצוין לעשות שינויים גדולים בהיבטים האלה, כי שני החבר'ה האלה, השמש ונוס, ינדו במרובה לפלוטו. יותר מכך, שינויים שהיינו צריכים לעשות מזמן ולא עשינו, יכול להיות שבזמן הזה כבר נהיה חייבות לעשות. ואז זה מגיע בצורה טיפה פחות נעימה וכלילה, אלא בצורה יותר אינטנסיבית. לכן כדאי להקדים ולעשות עוד לפני. אני רוצה להזכיר שנפתחים קורסים כל הזמן, שיעורים פרטיים וייעוצים אישיים. אפשר לפנות אליי דרך השקופית שבסוף הסרטון. אני רוצה להודות לכולכם שמקשיבות ומקשיבים, מפיצות את המסר הזה ומפיצות את האור שלכם הלאה. קניה פיילר, טקו יויסין, שתחיה הרבה ונשגשג. אמן.